דניה ניצחה כאן, סיימה בבית במקום הראשון. כדור טוב עכשיו, יוצא החוצה סעדן לעוד זריקה ועכשיו הוא פוגע. 16 על נס ציונה. ששון נכנס, מהזריקה של סעדן פוגע. סעדן, איזו כניסה של סעדן, מסתנן שם בין כולם, מתגנב ממש ועושה את הסל הזה. לוין עם יותר מדי כניסות לא טובות. סמג'ה, זהו, הרבע הוא הרבע הראשון מסתיים, שוויון 14 עם הנה לוין. סעדן נתקל בעבירה של גרינשטיין. תומר סעדן מהיר מאוד, ראית את ההסתננות שלו קודם לכן. ללוין. מוציא את זה מצוין. הנה לוין מקבל לשלוש, כדור לא. זה מסירה לקצמן של לוין. 8 להתקפה. סעדן לוקח את זה, זריקת טובות אחרונות. ברבע הזה, ברבע השני. סעדן. כדור ילך ללוין אני מניח, אבל סעדן הולך לצד השני. עכשיו הוא מוסר שחקן שעובד בשביל אחרים, לא זורק כמעט. ועכשיו לוין. מניעים את הכדור עד לזריקה הנוחה מהפינה. וגם אליאנס התחילו לקחת ריבאונדים. סעדן נכנס. והנה בצד השני גם אין נקודות, עוד ריבאונד, לא נכנס. הרמתי יוצא, שניים איתו, מוסר, איזה יופי של התקפה. ידיים של אליאנס שיוצאת קדימה עם סעדן, נעמד על 2, איזה סל של סעדן, שים יתרון. כן, קרו פה שני דברים, קיבלו שני סלים, אחד מדרוטין, אחד משטרן, זה סוף סוף מקבלים סיום. נקודה לחיפה, דקה וחצי לסיום הרבע השלישי. עוד תוצאת סיום נהלל, ויצו נהלל 95, נס ציונה 52, נהלל גם היא תישאר עוד עונה. הנה הנקודות. סעדן, פעיל מאוד, עולה לעוד 2 סעדן, אחד אצל סעדן, ועבירה עליו, זורקת אותו לפרקט, וקודם לכן, נאורי דור אצלו, כדור של תל אביב, והנה זה מה שרצה קמינסקי, עבירות על כל שחקן חוץ מלוין, עבירה על סעדן, שילך אל הקו, עבירה חמישית של מספר 6, אביטל. בואו נראה את סעדן מהקו. לסיים, גם אביטל, גם מרץ סיימו את המשחק ב5 עבירות, מרץ קודם לכן. סעדן היה אחד השחקנים הטובים ביותר, שלמעשה באיזשהו שלב הוא היה השחקן המוביל. יותר משמעותי אני חושב גם מ-18 נקודות, יותר משמעותי לדעתי גם מלוין באיזשהו שלב, אבל לוין לקח יותר אחריות לקראת הסיום. סעדן קצת נעלם, עכשיו יש לו הזדמנות לשוב, להגיע ל-20, ואז הוא סוגר פה עניין. כן, עשה גם סל גדול סעדן, קודם לכן, הנה עושה נקודה מהקו, 2 לאליאנס, אני חושב שהסיפור כבר גמור. אליאנס בדרך לחצי הגמר עם עוד נקודה מהקו. חגיגה גדולה ביציע של אליאנס, עבירת תוקף. הסיפור כאן גמור, תראה את החברים באים לחבק. שמיט, זה מסתיים, ברכות לעמי נאווי ולשחקנים שלו שיכולים לחגוג, מגיע להם אחרי משחק הקרבה, לחימה. היה נדמה שהריאלי בורחת, היא כבר הובילה בפער 9, אבל תראה את החגיגות של אליאנס עם הרבה נחישות, הרבה קור רוח ולחימה, חוזר